השלישי של פרשת פיקץ. ויאמר פרעה אל יוסף, אחרי יודעי האלוהים אותך את כל זאת, אין נבון וחכם כמוך, אתה תהיה על ביתי ועל פיך אישה כל עמי, רק הכיסא יגדל ממכה. ויאמר פרעה אל יוסף, ראה נתתי אותך על כל ארץ מצרים, ויסר פרעה את טבעתו מעל ידו, ויתן אותה על יד יוסף, ילבש אותו בגדי שש, ויעשם רביד הזהב על צווארו, מרכב אותו, ומרכב את המשנה אשר לו, ויקראו לפניו אברך ונתון אותו על כל ארץ מצרים, ויאמר פרעה אל יוסף, אני פרעה ובלעדיך, וירים איש את ידו ואת רגלו בכל ארץ מצרים, ויקרא פרעה שם יוסף, תופנת פענח, ויתן לו את אסנת, בת אותי פרה כהן און לאישה, ויצא יוסף על ארץ מצרים, ויוסף בן 30 שנה, ועומדו לפני פרעה מלך מצרים, ויצא יוסף מלפני פרעה, ויעבור בכל ארץ מצרים, ותעש הארץ, ושבע שני הסבה, לקמצים ויקבוץ, את כל אוכל שבע שנים, אשר היו בארץ מצרים, ויתן אוכל בערים, אוכל שדה העיר, אשר סביבותיה נתן בתוכה, ויצבור יוסף בר, ככל הים הרבה מאוד, עד, עד, כחדל לספור, כאין מספר, וליוסף יולד שני בנים, בטרם תבוא שנת הרעב, אשר ילדה לו אסנת, פוטיפרה כהנון, ויקרא יוסף את שם הבכור, מנשה, כי נשני אלוהים את כל עמלי, ואת כל בית אבי, ואת שם השני, קרא אפרים, יפרני אלוהים, ברצוני. כן, אז אנחנו, השלישי שלנו, היום של התפארת, עוסק בפאר הגדול שיוסף זוכה לו כשהוא מתמנה למשנה למלך. כן, שלישי קשור גם לבית, כתפארת אדם לשבת בית, כתוב חז"ל אומרים בספרי, אדם זה יוסף, כמו שכתוב, היתוש משכן שילה, אוהל שיתן באדם. יוסף זה, אדם זה יוסף, נושאי ארונו של יוסף היו, אנשים אשר היו תמיים לנפש אדם. אומר הספרי, אדם זה יוסף, אדם במספר קדמי, גם כן שווה יוסף, ידוע, כל המספרים, א' וד', כל המספרים מ-1 עד 4, וכל המספרים, מאדם, מאלף עד מם, נקרא מספר קדמי, שווה ביחד יוסף. אז יוסף זוכה, יעקב קראו בית, יעקב השלישי, כבר, כן, וגם יוסף זוכה להקים בית, הוא מקבל את אסנת. לפי חז"ל, אסנת היא בעצם הבת של דינה. דינה הרי זאת שנולדה במקום יוסף, עכשיו יעקב מקבל את הבת שלה, בונה בית. אפשר לומר שגם הבגדים, יעקב זוכה להם, יעקב הרי עשה לו כתונת פסים, בגד מלכות, יוסף הפסיד את הבגד שלו, הפשיטו את יוסף את בגדיו, אחר כך בהמשך, הבגד, זה קצת סימן לחיצוניות, כאשר יוסף עוד לא היה מתוקן, אז הבגד בוגד, תתפסהו בבגדו. הצדיק יכול להתפס לצד החיצוניות שיש בו. עכשיו יוסף חוזר, הוא מקבל בחזרה בגדי מלכות, בגדי שש, רביד הזהב על צווארו, בגדי פאר, בגדי תפארת, כמו הבגדים של אהרון, כבוד ולתפארת,
ועכשיו הוא כבר, אפשר לומר, זוכה לבגדים המתוקנים, בגדי מלכות. יוסף גם בן 30 שנה, שזה קשור למלכות, יהודה שווה 30, המלכות נקנית ב-30 מעלות, 30 זה אות למד, שזה האות היחידה באלף בית שעולה למעלה, גם הממוצע של שלושת אותיות מלך, מם למד כף, זה בממוצע למד למד למד. יוסף בקיצור כאן זוכה לתפארת מלכות, לבגדים מתוקנים, אפשר לומר שגם קביצת האוכל, זה והאושר הגדול שיוסף צובר, זה קשור לפיצה של יעקב, התפארת יעקב הוא כנגד בכל מעודיך, הידוע, בכל ממונך, וממנו יוסף מקבל את היכולת לקבוץ ולא להפסיד שום דבר, כמו יעקב שמתעתו שלמה. בקיצור, יש לנו כאן כמה וכמה דברים שקשורים לתפארת. כן, אדם הראשון אגב גם מתחתן בשלישי, ויעקב גם מתחתן בשלישי, מקימים בית, בית תמיד קשור לתפארת אדם, לשבת בית. עכשיו, יש כאן שני בנים שנולדים, מנשה אפרים. לפי הפשעת, מנשה, כי נשני אלוקים את כל המלי ואת כל בית אבי, ויכול שכחתי הכל, ברוך השם, שכחתי, כך אפשר, ככה זה נשמע לכאורה, שכחתי את כל בית אבי, כפי שנראה אולי בהמשך הפרשה, יש ליוסף צד לומר שהוא לא צריך לחזור לבית אביו, הוא גם לא הודיע בכל השנים האלה, השנים הטובות, היה יכול כמה וכמה פעמים לשלוח שליחים לאביו. אז יש על זה כל מיני הסברים, על פי דרוש, אבל נראה לי שעל פי הפשט, יוסף באמת אומר, נשני אלוקים, ברוך השם, אני משאיר את כל זה מאחוריי, ועכשיו אני כאילו עולה לי גדולה, ועכשיו אני, יש בכוחי לברר את מורשת אברהם ויצחק ויעקב, וכבר לא מעניין אותי כביכול כל מה שקורה בעצם אצל האחים שלי, ואני לא אמור לחזור הביתה ולהתקוטט איתם, בפרט שיעקב היה איתם, יגער בו אביו, אז יוסף אולי חושב שיעקב בעצמו חלילה טועה ובוחר בבנים שלו, הם העיקר ולא הוא, הוא רואה אותו כחיצוני, מי יודע, חס ושלום, כמו שמישהו אמר, אולי הוא שלח אותו לשכם, כדי שישלחו אותו, חלילה. כמובן זה רק מחשבה חולפת, אבל זה, יש בזה משהו, אפשרות כזאת, בעצם הפעם הראשונה שיעקב שומע יוסף שומע שיעקב מתאבל עליו, זה רק בתחילת ויגש, ואז באמת הוא לא יכול יוסף להתאפק. אבל עד אז הוא חושב, שהוא חושב כל הזמן, שכן, מאז שהוא הלך, אז יעקב בסדר, אבינו חי, אבל על זה צריך לדבר בעצם מחר ומחותיים. אבל לפי הפשעה, לפי פשעת אחר, נשני אלוקים את כל המלי, ואת כל בית אבי, הכוונה היא ששכחתי, התפייסתי מכל הצרות שהיו לי בבית אבי, כבר אין בליבי שום טרוניה, אני מפויס אותיות יוסף, אז אם כן זה דווקא כן נאמר לשבח, ולא שאני מתכוון לשכוח ולעזוב אותם, חס ושלום אפשר להוסיף. בכל אופן, איך שלא יהיה, ודאי שאפרים, כי אפרני אלוקים בארץ עוניי, בעצם זה שהוא קורא לזה ארץ עוניי, זה מראה שבאפרים הוא עושה אחורה פנה, זאת אומרת, אני לא רוצה לשכוח, ואפרני אלוקים, ובסופו של דבר יעקב מעדיף את אפרים לפני מנשה, אבל זה בעצם לא שייך כל כך לכאן. אני רוצה לומר כמה מילים בשביל חנוכה, ידוע שפאר, תפארת, שאנחנו עומדים בשלישי, ביום שלישי, אחד מהשבע לשונות של יופי, זה קשור ליעקב, תפארת אדם, כמו שידוע, פאר זה אותיות תפארת, השורש של המילה תפארת, ער זה גם גוונים הרבה, כי הקו האמצעי של יעקב,
הוא תמיד מאזן, מאוזן, בין החסד והגבורה של אברהם ויצחק. זה יעקב מפואר, ולכן יעקב, ולכן גם המילה רפואה, אותו צירוף של פאר, לכן יעקב אבינו אפשר לומר שהוא האיש הכי רפוי, שורש הרפואה זה בהרפיה כידוע, יעקב הוא כל כך בריא שהוא לא מת, יש משהו בפאר שקשור מאוד ליעקב, וממילא לענייננו זה לשון היופי, הרביעי מהשמות שהתחלנו בהם, כפי ששמענו מרבינו, שפר, יופי, טוב, ער. זה הרביעי בשמות של חנוכה, והשלישי של כל ימי השבוע. אחרי הפער בא נוי. נוי זה שייך מאוד ליוון. נוי אותיות יוון. כן? אבל נוי שייך גם לנצח, כמו שאנחנו אומרים בפיוט הדרך והאמונה, הנוי והנצח. אז הניצחון על הנוי החיצוני של יוון, וזכייה בנוי הפנימי, קשור מאוד לנצח, ליום החמישי של חנוכה, שאותו עכשיו אנחנו מסיימים, מתחיל היום השישי, שזה ההוד. ההוד, כנגד ההוד, זה מאוד, בהוד זה ממש מתאים, שההוד בלשונות יופי, הוא פשוט כנגד ספירת ההוד. מכל הספירות, כן, אז כן, ההוד הוא פשוט כנגד ההוד, אחד הלשונות של יופי ההוד, הוא עומד ספירות כנגד ההוד. יש לנו אם כן את שלושת הספירות האלה שנפגשות, התפארת כן, מצד יום שלישי, הנוי שמיוחד ליוון, זה היום שעזבנו אותו, וההוד זה היום השישי שאנחנו נכנסים בו בחנוכה, אלו שלושת הראשונות של היופי, ואחר כך נשאר לנו הדר בני יוסף, וכן זה מלכות, בעזרת השם נדבר עליהם מחר בעזרת השם, כן, אבל שוב, ביום שלנו אנחנו מתרכזים בתפארת, תפארת שיוסף זוכה לה, הוא מקבל בחזרה את הבגדים בגדי מלכות, הוא יוצא על כל ארץ מצרים, ומתחיל את המפעל שלו לקבוץ את כל אוכל השנים, ולאסוף ולאגור את כל טוב הארץ בשביל השנים הבאות. טוב, אני רואה שאנחנו מסתפקים בזה להיום, ויום טוב לכולכם, חנוכה שמח.